שלום, אז בדקתי משחק. פשוט הסתובבתי ביוטיוב ובדקתי איזה משחק אני יכול לשחק, ומצאתי במהלכי, בזמן שאני צופה בתחס בסרטונים של סלנדר, את המשחק המדהים הזה. זה פעם ראשונה שאני עכשיו אשחק בו. ראיתי את הסרטונים שלו, אני מקווה ומצפה שהמשחק הזה ירשים אותי כמו שהוא ירשים אותי בסרטונים. אז בוא נתחיל. זה בכללי די בסגנון של סלנדר, אז כן, אתם תראו אותי בוכה, בואו נשנה את זה. אבל כן, זה די משחק חדש, זה מגניב. יש את הקטע הזה, שזה הקטע הזה. אאוץ'. אני חושב אישית שהמפלצת פה, וואו, השמיים יותר יפים פה משל השמיים של סלנדר. בכל מקרה, וואו. היי, זה מטוס פרטי? אוקיי. אוי, יש פה פתק? אוקיי, מה? יש לי פתק? אני מניח, מה יש פה? היי, ייי, יש לי GPS. קיבלתי פתק. אז ככה משתמשים ב-GPS. אבל מה זה ה-GPS הזה? מה אתה הל? מה זה ה-GPS הנוראי הזה? טוב, בכל מקרה אני לא אעקוב אחרי ההוראות של המשחק, אני יודע שאני צריך לקחת את המיקום של דברים, פשוט להסתובב, לקבל התקף לב, ושיר סרט למר. אני יודע, אני עושה כמו שראיתי, ראיתי מדריך איך להיות לא לפחד ממשחקים מהסוג הזה, אז אני אשיר את השיר הכי שמח בעולם. השיר הכי שמח בעולם. אה, שנה! אופיר, אני שונא אותך! אתה גם עשית את זה, אתה רוצה פסטה? בפורטל עשיתי לך את זה! בפורטל! יש הבדל! לא עושים דברים כאלה! מה אני עושה? זה באמצע סרטון. רוצה פסטה? כן, אני רוצה פסטה. יופי. יש פה הר. אתם ראיתם את זה? אוי, משהו נפל. היי, ככה אני יכול לרוץ. אני מאמין שאני צריך למות כבר. פאק, אני שונא את חבר שלי, הוא פשוט הרג אותי. אופיר, הוא פשוט יצור נוראי. הגיע לך למות. ואת. אמא! שמעתם את זה? אמרו, אויב. פאק, אני מפחד, אני בחיים לא הייתי משחק עם משחק אימה שפחדתי בו כל כך. אני חייב לחזור למטוס. אני לא יכול לשחק עם המשחק הזה. פאק. די, אני רועד מפחד, אני עוד רגע מקבל התקף לב, אני בוכה עוד רגע. וואלה, זה הדבר הכי מפחיד שעשיתי בחיים שלי. וואו. This game is fucking... לא. אני לא יכול לסבול את זה יותר. נו, תהרוג אותי כבר! אוקיי, אני אשאיר שזה עוד שמח. פוקימון, ונתפוס את כולם, אתה ואני יודע זה קורה לי, פוקימון. אוי, ידיד אמה. טוב, תהרוג אותי, תהרוג אותי. אני לא יכול לחיות עם זה יותר.